מה אתה אומר על הפציעה של ברק יצחקי? אין ספק שזה מאוד כואב. האמת שאני גם, אני עברתי משהו מאוד דומה, פרשתי, לא שאני מאחל חלילה, אבל באמת, כולנו מאחלים בריאות שלמה ואיתנה, ואני מאמין שהוא יחזור לעצמו, כי מדובר בבחור מאוד חזק. קשטן בתור מאמן שעבר של הנבחרת, איך זה ישפיע על הנבחרת, הפציעה של ברק? לצערי, אלי גוטמן לא זימן אותו בכלל, ככה שמדובר במאמן אידיוט. ולשאלתך לגבי הפציעה, אין ספק שזו פציעה לא קלה, ובואו נאחל מכאן בריאות. רובן, כאחד שאימן את ברק בביתר ולקחתם גביע, מה נראה לך הפציעה שלו תשפיע? זה לא קל, אין ספק שזה לא קל. אני גם עברתי פציעה דומה, ואני שיחקתי בדיוק 60 דקות בביתר ונפצעתי, אבל בוא נקווה שהוא יחזור לעצמו, הוא בחור חזק. אני מאמין שיהיה בסדר. שיעה, יש לו מקום בגולדסטאר לברק? עזב אותך. איך שתקשיב טוב. אצלי, אלק עם כל הכבוד, ברק יצחק, אצלי לא משחק. אתה לא מבין, אני לא מאמין לשיטות רוטציה, אצלי הוא לא משחק, עם כל הכבוד. אבל עכשיו, נו, נביא אותו לגולדסטאר. יצחק שוב, מה אומר? אני לא מוכן לדבר על ברק יצחקי, אני לא מוכן לדבר. מה שאתה רוצה, ברק יצחקי, לא מוכן לדבר עליו. שלמה שרף, מה חושב על... תראה, אין ספק שזה לא קל, אין ספק שזה קשה מאוד, אתה יודע, זה בחימום, אתה יודע, שחקן, שהוא עוד בכם כבר, הוא נפצע, זה לא קל, זה לא נעים, אבל הוא צריך להיות בחור חזק, הוא כבר עבר משהו דומה, אתה מבין, בחור חזק, הוא...